אני אציג את עצמי קצת יותר לעומק, אבל לפני זה אני רוצה להציג את הפרזנטציה ולפתוח אותה ולשאול שאלה. האם יצא לכם, מישהו מכן, להסתכל על 5, אולי 7 שורות של קוד, בידיעה ברורה שאיפשהו בין השורות האלה יש איזשהו בג, איזושהי טעות? כי רק שם הוא יכול להיות, אבל לא להצליח לראות אותו. להסתכל במשך כמה דקות, כמה שעות, אם אתם ממש לוקדים מזל, גם כמה ימים, ולא לראות אותו, עד שפתאום יש איזה קליק. ואתם מבינים משהו ואתם רואים את הבעיה. אם יצא לכם לראות את הדבר הזה, ואני מאמין שלרובכם יצא פה, אם לא כולכם, יכול להיות ששאלתם את עצמכם, מה קרה שם? מה היה הקליק הזה שגרם לי פתאום לראות את מה שלא ראיתי קודם? ואולי גם לשאול את השאלה, איך מקצרים את הזמן שלקח לי לראות את מה שהיה בלתי נמי? אם זו שאלות ששאלתם את עצמכם, אז אתם בהרצאה הנכונה. היום אנחנו הולכים להפנות את תהליך הדיבאגינג אל תוך עצמו. אבל לפני זה, הבטחתי כמה מילים עליי. אני מתכנת, Principal Software Engineer, אני עובד בחברת ARM כרגע, אני עובד בלינוס קרנל, נשאר פה שנה שעברה, יכול להיות שיצא לכם לשמוע איזושהי שיחה שלי על מה שאני עושה שם במצדים היותר טכניים של הדברים. לפני כמה שנים, 3 שנים בערך, גיליתי את העולם של מדיטציה ומיינדפולנס, מדיטציה תובנה, ויפאסנה, מה שנקרא, והתחלתי לתרגל במסגרת איזושהי עמותה ישראלית שאני מרכז את העניינים האלה בארץ, עמותת תובנה. והנושא הזה, זה הוכיח את עצמו כמשהו מאוד טוב בשבילי, הוא עשה לי הרבה טוב בחיים האישיים, וזה נושא שנורא סקרן אותי. לכן בחרתי שנה שעברה להיכנס לאיזושהי תוכנית בת שנה, שחוסה תחת הגזמן תחומי בהרצליה, של מכון מודע למיינדפולנס, מדע וחברה, שחוקרת את הנושא הזה של מיינדפולנס קצת יותר לעומק, גם ההיבטים התרגולים, אבל גם ההיבטים הפסיכולוגיים ושל מדעי המוח, מה בעצם קורה שם. וההרצאה שאתם עומדים לשמוע היא בעצם איזושהי אינטגרציה של הדברים בחיים שלי. זאת אינטגרציה שאני עשיתי, אני לא גורו למדיטציה ולא דוקטור למדעי המוח. אני מאמין שכל מה שאני הולך לדבר עליו הוא נכון, הוא בטח מתאים לניסיון האישי שלי, אבל ההצעה שלי היא שתיקחו את זה בתור בדיוק זה, הצעה. תסתכלו אם מה שאני אומר מתאים ונוכח בחיים שלכם, ואם כן תיישמו אותו, ואם לא, אז לא. אז דיבאגינג. דיבאגינג זה משהו שהוא חלק מעולם התכנות, ישר מההתחלה, אפשר לראות פה דף ביומן של ריל אדמירל גרייס הופר ב-1947, שבו היא מציינת First Actual Case of Bug Being Found. המקרה הראשון של בג שנמצא, והיא מתכוונת לבג ממש חרק, היא תפסה אותו בתוך, הוא מתחבר משם בתוך המחשב וגרם לכל מיני שופרות וקום לא לעבוד, זה ממש בג, וזה היה כל כך ראוי לציון שהדביקה אותו ביומן שלה, ואפשר לראות את זה בסמיצוניום. דיבאגינג הוא חלק מהותי מעולם התכנות לא רק בגלל שהוא התחיל איתנו יחד עם ההתחלה, אלא בגלל החלק היחסית גדול שהוא תופס מהזמן שלנו, שאנחנו עובדים. והנה עוד ציטוט נוסף מבן אדם בשם רומוס וינסנט ווילס, גם אחד מהראשונים של עולם התוכנה, שהוא מספר על הנקודה הזאת בזמן שבה הוא הבין, תזכירו, זה ממש התחלה שנהיה דבר באיזשהו מקרה תכנות, שהוא הבין שהוא הולך לבלות חלק לא מבוטל מהחיים שלו ולחפש שגיאות בתוכנית שהוא עצמו כתב. אני חושב שזה משהו שכל אחד שהוא מתכנת יכול להזדהות איתו באיזה מקום. אני יודע שלי זה כלל, אני בטוח שרבים כן. ובשבילי הנקודה הזאת שהוא מעלה של לבלות כל כך הרבה זמן, ההבנה שאתה הולך לבלות כל כך הרבה זמן במציאת טעויות בתוכנית שלך, מתחברת לאיזה רגע מאוד מסוים, לזיכרון ספציפי. אני זוכר את עצמי, ממש, אם זה היה אתמול, יושב מול מחשב באיזה דירה בתל אביב, סטודנט, קיבלתי איזו משימה בקורס לממש איזה קורס בשפת סין לממש איזשהו שם, וכתבתי את הקוד שלי והרצתי אותו, וכמובן שזה אף. זה דבר שאתה עושה כשאתה כותב קוד פעם ראשונה. ולקח לי כמה זמן והתלחבשתי אותו, ובאיזשהו שלב אני כבר לא זוכר איך גיליתי את הדבר הזה שנקרא דיבאגר. וזה כמובן עזר למצוא את הבעיה ומהקוראי, והיה שם איזה נעל, ותיקנתי, ואני זוכר, אני ממש זוכר, אני יכול לטעום את הכעס. הכעס שחשתי, כשחשבתי על למה בעצם המתרגלים שלי והמורים שלי לא לימדו אותי על הדבר הזה שנקרא דיבאגר, כי אני גיליתי אותו בעצמי, למה הם לא סיפרו לנו שיש קליק כזה שאומר לי, מה לא בסדר בתוכנית? זה לא בסדר. עכשיו, זה זיכרון שהוא נורא נורא חי ונורא מעניין, כי ממש לפני כמה זמן, לא יותר משבוע, שבועיים, אולי טיפה יותר, ישבתי עם מישהו, עשיתי לו מנטורים, והייתה איזושהי בעיה, ומשהו התקרש לו בתוכנית, והוא אוטומטית שלח את היד לארץ דיבאגר ואמרתי לו, חכה, עצור.
דיבאגר זה לא מה שאנחנו צריכים לפחות לא עכשיו, זה לא מה שיעזור לך כרגע. והניגוד בין שני הדברים האלה, הוא ראוי לציון, כי בגלל הזיכרון החי הזה של, של הכעס, שלא מדברים את דיבאגר, ולעומת זאת ההבנה שדיבאגר הוא לא כלי שעוזר לי לעזוב הנקודה הזאת בזמן שציינתי, היא, היא משהו מעניין, ואגב היא לא רק מחשבה שלי, הנה נגיד לינוס טורבל על דיבאגרים, I don't like debuggers, יכולים לקרוא את שאר הקטע, רוברט סי מרטין, אנקל בוב בשבילכם, I consider debuggers to be a drug, debuggerים הם סם, ושני חבר'ה שאולי שמעת אליהם, בריין קרנגהם ורוב פייק, stepping through a program is less productive than thinking. ואז עולה השאלה, מה בעצם התובנה המרכזית, חוץ מזה שאני לא אוהב בהכרח דיבאגרים, בין, שלמדתי, בין הנקודה הזאת שהייתי צעיר וכל כך כעסתי שלא לומדו אותי דיבאגרים, לבין הנקודה עכשיו שבה אני נמצא שדיבאגרים הם לא בהכרח משהו מועיל. ואם נסכם את זה במשפט אחד, מה שהבנתי, התובנה הזאת היא זאת. Debugging is a mental process. Debugging זה משהו שקורה בתודעה שלנו, ולמה אני מתכוון. תראו, מה זה Debugging? יש איזו תוכנית מחשב, שזו רשימה של הוראות מאוד מדויקות, שכתובות בשפה שהיא מאוד רזה ולכן מדויקת, שמבוצעת בדיוק כמו שאמרתי על ידי מכונה, שעושה בדיוק מה שאמרתי, היא לא יכולה לשגות במובן של הנה ההוראות, היא מבצעת אותן. אז איך משהו בתוכנית עצמה יכול להיות לא בסדר? זו רשימה של ההוראות שאני נתתי שמבוצעת כלשונה. לא. הבעיה היא לא בתוכנית. הבעיה היא שהתוכנית הזאת דופקה על ידי, בהתאם לאיזשהו מצב מנטלי, איזשהו מודל מנטלי, של מה רציתי לעשות ומה התוכנית עושה ואיך עובד המחשב ואיך עובד הקומפיילר ובעצם כשאני מנסה לדבג את התוכנית אני לא מנסה לדבג את התוכנית אני מנסה לדבג את המצב המנטלי את המודל המנטלי שיש לי בראש שהפיק את התוכנית הזאת אם אני אמצא את השגיאה את חוסר ההתאמה במודל המנטלי לבין המציאות אני אוכל להפיק תוכנית נכונה ואז היא תרוץ וזו התובנת השורש התובנה הזאת שדיבאגר לא יעזור למה כי הוא יוצא החוצה אל התוכנית ובתוכנית שום דבר הכל בסדר כי זו רשימה של הוראות מאוד מדויקות שאני נתתי שהמחשב עושה כלשונה. הדיבאגר עוזר לי לדבג את התוכנית, בעוד שמה שאני צריך לדבג זה את המצב המנטלי, את המודל המנטלי של התוכנית והעולם והקומפיילר והבעיה שנמצא בראש שלי. וזו תובנה נורא חזקה כשמדבגים. אם כשאתם יושבים לדבג, תזכרו בראש שהכל בראש, זאת אומרת שמה שאנחנו מנסים למצוא זה את החריגה, האנומליה, במודל המנטלי ולא בתוכנית, החיים שלכם יהיו קצת יותר קלים, כי אתם קצת פחות תסמכו על מה שאתם מניחים כמובן מאליו. אבל ההבנה הזאת שדיבאגינג הוא תהליך מנטלי, יש עוד השלכות גדולות יותר. לדוגמה, אם דיבאגינג זה משהו שקורה בראש, במיין, בתודעה שלנו, האם הוא מושפע מדברים אחרים בתודעה, נגיד ה-state of mind שלנו, מצב הרוח? התשובה היא שכן, ויש... ההבחנה הזאת שדיבאגינג זה משהו שקורה בתודעה ולכן מושפע ממה שאנחנו יודעים ומה שאנחנו מבינים על תוכנית היא לא דבר חדש ולא דבר שאני אמרתי. הנה ציטוט של דניס הילי מאיזשהו קובץ של ה-MIT Artificial Intelligence Labs שהוא מספר איזשהו כהן, איזשהו סיפור זן כזה שנוצר במעבדה הזאת והולך ככה, איזשהו טירון מנסה לתקן איזשהו מחשב שלא עובד על ידי זה שהוא מחבר אותו ומדליק אותו ואז בא נייט שהוא מישהו מאוד בכיר במעבדה הזאת, הוא רואה מה הסטודנט עושה והוא אומר לו אתה לא יכול לתקן את המכונה בלי על ידי זה שתוריד את הפאוור און ואוף, בלי שתבין מה קורה שם. ואז נייט סוגר את החשמל, מעלה את החשמל והמכונה כמובן עובדת. כי נייט מבין מה קורה שם. זה איזשהו עדות לזה שהמצב המנטלי בעצם הוא מה שאנחנו מנסים לדבק, והוא חשוב והכרחי כדי להביא את התוכנית לפעולה. אבל כאמור, המצב המנטלי שלנו מורכב מהרבה דברים, הוא מורכב ממה שאנחנו מנסים לעשות, ממה שאנחנו יודעים על העולם, אבל הוא יכול להיות משפע לדוגמה גם על ידי מצב הרוח שלנו. הנה לדוגמה מחקר, מה שקרה, מחקר מדעי, יש פה ממש את הכותר, אתם יכולים למצוא אותו מאחורה, שהלך לענות על השאלה הזאת, האם מצב הרוח של מתכנת או מתכנתת שהם יושבים לדבג, משביע על התוצאות, על כמה מהר מצליחים לפתור את הבעיות וכו'. והתשובה אולי מפתיעה, אולי לא, היא שכן. הנה התוצאות שלהם, mood could have an effect on programs debugging performance, ספציפית במחקר המסוים הזה שהיה מספר משתתפים קצת, קטן, מה שהם מצאו, שמה שמשפיע במיוחד זה משהו שנקרא מצב העוררות. כמה אנחנו נמרצים ומרגישים חדים, ככל שאנחנו נרגיש יותר נמרצים ומרגישים חדים ומפוקסים, אנחנו נהיה יעילים יותר במשימת הדיבאגינג, ככל שנרגיש ככה יותר לא בא לי היום לבוא לך עבודה,
הולך ללכת לנו הרבה פחות גרוע. דרך אגב, הסתכלו גם על דברים אחרים, נגיד אם מישהו מדוכא או שמח במיוחד, האם זה משפיע, הם לא מצאו השפעה כזאת במחקר, למרות שאני אומר שאם אתם מרגישים ממש דאון במיוחד, אולי זה לא יום הכי טוב לשב ולנסות דבג. מי יודע. אבל זה יחסית בקטנה. זה שמצב רוח משפיע על מה שאנחנו עושים, זה לא חדשה כל כך גדולה. יש משהו יותר עמוק ויותר מעניין ויותר קשה להבנה. ואני אגיד לכם אותו, בתנאי שאתם מוכנים לקחת את הגלולה האדומה יחד איתי. וזה הולך ככה. המציאות היא אבסטרקציה שנוצרת במוח שלנו. מציאות, מה שאתם מרגישים עכשיו, חשים, התחושה של האוויר, מה שאתם רואים, השם, מה שאתם שומעים, היא אבסטרקציה שנוצרת במוח שלכם. זו סימולציה. זה לא באמת קיים במציאות. עכשיו, זה נשמע כמו טענה מאוד מאוד גדולה, אז כדי להסביר אותה קצת, תחשבו רגע על מחשב, ותחשבו על הממשק הגרפי של המחשב, בסדר? תחשבו על דוד יוסף שיושב מול הממשק הגרפי הזה של חלונות, לוקח קובץ שנמצא על הדסטופ וגורר אותו לפח ההשפעה כדי שהוא יימחק. הוא עושה משהו שהוא מבין ושמאוד מובן למחשב בסופו של דבר, אבל מה הקשר בין הממשק הגרפי הזה למה שקורה מאחורה, למערכת הקבצים, לקרנל, לאינטראפטים, אני יודע מה, לרינג לבל שהמחשב נמצא בו? כמעט שום דבר, וטוב שכך, כי אם היינו דורשים מדוד יוסף להבין באמת כל מה שקורה במחשב רק בשביל לבצע פעולה של קובץ, המוח שלו היה מתפוצץ. וזה נכון גם לנו בחיי היום, זה נכון לנו במציאות שלנו. אנחנו לא מסוגלים לשמור את המצב המנטלי האמיתי שנדרש בשביל להבין את המציאות, ואנחנו גם לא צריכים. האבולוציה, או אלוהים, תלוי מה אתם מאמינים, עיצבו אותנו ככה שמה שאנחנו מקבלים זה ממשק משתמש למציאות. זה מה שאנחנו חשים בו. עכשיו, זו טענה מאוד מאוד גדולה, היא נתמכת מחקרית, אבל זו טענה שקצת קשה להאמין בה, עד שרואים את זה בעיניים. איך רואים בעיניים שמשהו סימולציה? שרואים את הגליצ'ים בסימולציה. לוח שחמט, יש פה A ו-B, יש פה איזה מין קונוס כזה, או גליל, או whatever, שמטיל קצת צל על B. מה הצבע של A ו-B אחד ביחס לשני? אותו דבר, כה יותר, פחות כה? אם אתם כמו רוב האנשים שאני מכיר, תגידו ש-B נראה קצת יותר בהיר, נכון? לא נכון. A ו-B הם בדיוק אותו צבע. עם אמא שלי, אני אפילו לא האמנתי לזה בעצמי, אז לקחתי, אני פתחתי את הגיף הזה בכלי ציור, ובדקתי על הפיקסלים. זה אותו צבע. אתם תוכלו לעשות את זה עם המצגת שנפרסם אותה, זה באמת באמת אותו צבע. אז מה קורה כאן? המוח שלנו מקבל את המידע של שהוא מקבל מהעיניים שלנו לגבי A ו-B, אבל הוא גם מקבל קונטקסט מסביב, הוא רואה שיש משהו שמטיל צל, ולכן הוא לא כל כך מאמין לזה ש-A ו-B הם אותו צבע. למה? כי הוא יודע איך נראה לוח שחמט. הוא יודע איך נראה לוח שחמט, הוא רואה את התבנית, אז הוא אומר, אוקיי. זה נראה לי אותו דבר, אבל זה כנראה בעצם רק בגלל הצל שמטיל האובייקט הגדול הזה שם. זה די מדהים לראות את הדבר הזה, ואז לבדוק עם הקלר פיקר ולראות שזה אותו צבע. ואני גם יכול לגרום לכם לראות את הצבע האמיתי, על ידי זה שאני אשבור לו את התבנית. אם אני אקח ומשוך קו בין A ל-B, זה כל מה שנעשה כאן, לא השתנה הצבע, באמת, האשליה נשברת, כי כבר המוח לא קולט את זה בתור לוח שחמט. עכשיו, מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים את המוח בונה את המציאות לפי הידע המוקדם שלו, של איך היא צריכה להיראות, ולא לפי מה שאשכרה יש לנו מול העיניים. מתחילים להבין איך זה קשור ללא לראות שורות קוד שנמצאות לנו מול העיניים? מצוין. בואו נעשה עוד דוגמה אחת, כי טענות גדולות צריכות הוכחות גדולות. אני עומד להראות לכם, לעשות לזה איתכם ביחד איזשהו ניסוי. לפני שאני אתחיל, אני אגיד, גם מי שראה כבר את הניסוי הזה, בכל זאת תנסו ומכיר אותו כביכול, ומכיר את הטריק, בכל זאת תנסו להשתתף בו, יש פה טריק מיוחד גם בשבילכם. מוכנים? יאללה. זה נקרא The Monkey Business Illusion. Count how many times the player is wearing white past the ball. השחקניות שלובשות לבן ורק לבן מעבירות הכדור. זה כל מה שמעניין אותנו, כמה שחקניות שלובשות לבן מעבירות הכדור. רגזו, זה חשוב. אוקיי, כמה פעמים ראיתם? 16 פעמים. 16 passes. כמה אנשים ראו את הגורילה שעברה בווידאו?
for people who haven't seen or heard about it like this before, מעולם, about 50% לא רואים את הגורילה שעברה שם. אם ראיתם את זה כבר, אתם מכירים את הגורילה, האם שמתם לב שהבילונות שינו צבע ושאחת מהשחקניות השחורות יצאה מהמסך? אנחנו רואים רק מה שאנחנו שמים לב אליו. בואו תראו שלא עבדתי עליכם, שימו לב עכשיו. הנה הגורילה. Here comes the gorilla, and there goes a player, and the curtain is changing from red to gold. והבילון שינה צבע. אז... when you're looking for a gorilla, you often miss the gorilla, אנחנו לא רואים את הדברים האחרים שקורים. כי מה שחשוב זה איפה תשומת לב שלנו מפוקסת. מי שרוצה, יש פה פרטים נוספים על הניסוי הזה. עכשיו, קחו בחשבון את שני הדברים אשר ראינו. המוח מייצר דברים שהם לא שם, כמו הריבוע הלבן שלא נמצא שם, הוא בעצם כהה כמו הריבוע השחור. ומצד שני, הוא מסתיר מאיתנו דברים שהם לא רלוונטיים, כי אנחנו מתרכזים במשהו אחר. מבינים לאיפה אני הולך עם זה עם העניין של הדיבאגינג? אנחנו מסתכלים על השורות קוד האלה, והפריקונספציות, התפיסה שיש לנו לגבי מה התוכנית עושה ואמורה לעשות וכו' וכו' וכו', ותשומת הלב שלנו קובעת מה נראה ומה לא נראה. אז איך עובדים עם זה? איך עושים עם זה משהו? איך מורידים את כמות הפבריקציות שאנחנו עושים כדי לראות משהו שקצת יותר קרוב למציאות, מה שזה לא יהיה, כדי שנוכל לדבג ולראות מה התוכנית עושה ולא את הרעיונות שלנו של מה שהיא עושה. אז באופן מעניין, השאלה הזאת נשאלה על ידי פרוש מתבודד בשם בהיה, הוא שאל אותה לפני 2600 שנה את הבודה, הוא שאל אותה את הדמות הזאת, מיתוס או לא, אנחנו לא יודעים, שאל שאלה מאוד מאוד קשורה, וזו הייתה התשובה של הבודה. דרך אגב, אחרי שבהיה שמע מהבודה את המילים האלה, הוא התעורר לנירוונה, אז תקשיבו טוב ואלוהים יודע מה יקרה פה עכשיו. זה חשוב, אז הבאתי תרגום מדויק. אם כך בהיה, עליך להתאמן באופן הזה. בנראה יהיה אך ורק הנראה, בנשמע יהיה אך ורק בנשמע. במורגש יהיה אך ורק המורגש, בנתפס יהיה אך ורק הנתפס. כך עליך להתאמן בהיה. מה הכוונה בהוראות האלה? הכוונה היא לנסות במוח שלנו ולהפריד, להיות מודעים לזה שאם אנחנו רואים מראה וחושבים מחשבה על הנראה, זו רק מחשבה, זה לא מה שקורה. זה מרמז שאם אנחנו שומעים משהו, אז יש את מה שאנחנו שומעים, את הצלילים, ויש איזו משמעות שאנחנו מייחסים לזה, ויש איזה רגע שבא עם זה, ויש איזו מחשבה שחושבת על כל המצבה, על כל המצב הזה, ואלה דברים שהם נפרדים. אם נדע, אם נצליח לעשות את זה, נוריד, אולי אפילו נעלים את כמות הפבריקציות, ואז חוץ מזה שנתעורר לנירוונה, שזה כאילו סייד אפקט מגניב, גם נהיה ממש טובים בלדבג, כי נסתכל ונראה מה התוכנית באמת עושה, ולא מה נדמה לנו שאני עושה. אוקיי, אז זה מעניין, להבין שמשהו נמצא בראש שלנו, אוקיי, הבנתי, לנסות להפריד מה המחשבה שלי לעומת מה שאני רואה, הבנתי, אבל זה נשמע קצת מסובך, איך עושים את זה? אז התשובה היא כמובן מורכבת, אבל אחד ממושגי המפתח בשביל להבין אותו, מה עושים שם, אני צריך להכיר לכם משהו שנמצא בתוך המוח של כל אחד ואחד מכם, חלק במוח שנקרא האינסולה. הוא יושב בערך כאן, אם תקדחו איזשהו חור ותעברו פנימה, אני לא מציע לנסות את זה בבית. אז מה האינסולה עושה? זה מעניין, יש לה כמה תפקידים וכמה חלקים. היא אחראית על מה שנקרא אינטרוספשן, זאת אומרת, התחושה הפנימית שיש לנו של הגוף שלנו. מה החום שלנו, מה קצב פעימות הלב שלנו, המיקום של הידיים במרחב, דברים כאלה. בעצם שולטת, גם משפיעה וגם מקבלת חיוויים מתוך מה שקורה לנו בגוף פנימה. אבל, וזה מעניין, זה לא עוצר שם, כי מסתבר שזה הפעולות, נקרא לזה, היותר נמוכות של האינסולה. הפעולות יותר גבוהות שלה, שגם כן היא עובדת ומשתתפת בהן, קשורות לכאב רגשי, לגועל מוסרי, להרגשה של חוסר צדק. זאת אומרת, האי הנוחות או כן הנוחות שאנחנו חשים בפנים בגוף, יש לה קשר לאי הנוחות או הנוחות שאנחנו חשים מנטלית ורגשית. היא קשורה גם לאמפתיה ולאינטואיציה. עכשיו, אינטואיציה זה משהו שמאוד מאוד מעניין בהקשר הזה, ואני מיד אגיד עוד כמה מילים, אבל שימו לב שכבר כאן בעצם יש לנו איזושהי הצעה שאומרת, אם תוך כדי זה שאנחנו מדבגים, ננסה קצת להתחבר לתחושות הגוף שלנו, זה לא משהו בשמיים, אני מדבר על התחושה של הטוסיק שיושב על הכיסא אולי, או היד שנחה על העכבר, יהיה לנו איזה חיבור למשהו מאוד מאוד ראשוני,
ותכף תראו שהחיבור הזה הוא שער לעולם מאוד מעניין. לפני שאני אגע בזה, אני אגיד כמה מילים על משהו אחר שקשור לתהליך הדיבאגינג, ותכף נחבר אותם ביחד. זה דוקטור דניאל קנמן, זוכה פרס נובל בכלכלה, והוא זכה בפרס נובל על הדבר הזה, על התיאור של שני מערכות מנטליות שעובדות אצלנו בו זמנית, תמיד וגם בזמן דיבאגינג. הוא קרא להם בשם המאוד מאוד עתיר דמיון, System 1 and System 2, כנראה שהוא לא היה חזק בשיווק, ואנחנו בעצם 95% מהזמן רצים על System 1, שהיא לא מודעת, מאוד מהירה, אסוציאטיבית, היא בונה על, ראיתי את זה בעבר אז, אוטומטיק פיילוט, ורק 5% מהזמן אנחנו משתמשים במערכת שהיא הרציונלית, האיטית, העצלנית, הלוגית וכולי. עכשיו תחשבו רגע מה קורה בזמן דיבאגינג, בסדר? אני יושב מול המחשב והתוכנית עושה משהו והתוכנית מתקרשת, ואז אני מגרד בראש, ופתאום יש לי איזה מין אינטואיציה, מחשבה לא ברורה, ראיתי את זה כבר פעם, אולי זה מריחה של הבאפר של הזיכרון, משהו שם כתב מעבר לגבולות הבאפר. זה בדיוק System 1, ראיתי את זה, זה מריח לי אותו דבר. ואז אנחנו עוצרים ועושים סוויץ' ואומרים למערכת 2, ואומרים אוקיי, אוקיי. אם זה מריחת זיכרון, אני אוכל לקחת את הבאפר הזה שאני חושד בו, אני אכפיל מלאכותית את הגודל שלו, אני אריץ את תוכנית, ואם זה לא יקרה, יש סיכוי סביר שזה באמת זה, כי סתם הגדלתי את הגודל של הבאפר, אז פתאום אני כבר לא בורח וכו' וכו' וכו'. ובעצם כל תהליך הדיבאגינג שלנו הוא קפיצה בין שני המערכות האלה. ובניגוד למקומות אחרים בחיים, שמערכת אחת יכולה להיות מהירה, אבל לפעמים גם מסוכנת, כי אנחנו קופצים למסקנות, בתהליך של הדיבאגינג זה דווקא בסדר. למה זה בסדר? כי בעצם כל פעם שעולה לנו איזו אינטואיציה, איזושהי מחשבה על תת מודעת כזאת של משהו שביעבע מאלוהים יודע מה, תת ההכרה אומרת כבר ראיתי את זה, אנחנו מיד נעבור למערכת 2 בשביל לנסח ניסוי לגבי התוכנית לראות אם הוא עובד. כי בסופו של דבר זה לא חשוב מה האינטואיציה שלנו, אם זה לא פותר את הבאג, זה לא פותר את הבאג. עכשיו לזה יש השפעה נורא נורא מעניינת שקושרים את זה למה שאמרתי קודם, לתהליך הזה של איך אני בעצם, מאיפה אני מקבל אינטואיציה, ושזה דרך תחושת הגוף. ואת זה אפשר לראות בניסוי מאוד מפורסם מהעולם הזה של פסיכולוגיה וכולי, שנקרא ניסוי ההימורים של איווה, כי הוא נערך באוניברסיטת איווה, והניסוי הזה הולך ככה. יש בעצם ערימה, 4 ערימות של קלפים, שהן הפוכות, זאת אומרת הנסיין לא רואה מה יש בכל ערימה, והמטרה זה למשוך קלפים מהערימות, ולפי הערכים של הקלפים, לפי סוגים מסוימים של קלפים, או שמקבלים נקודות חיוביות או שליליות, והמטרה זה לצבור כמה שיותר נקודות במשחק. עכשיו מה שהנסיין לא יודע, שהערימות לא זהות, הערימות C ו-D הן מכילות קלפים שהתוחלת שלהם שלילית, זאת אומרת יש להם לפעמים ערכים חיוביים מאוד גבוהים, אבל גם ערכים שליליים מאוד גבוהים, ואם תיקחו, כמה שתיקחו מהם, יותר סיכוי שתפסידו, ואילו חבילות A ו-B, הצורה שם של החבילות היא כזאת, של הקלפים, שככל שהערכים שם הם בעצם ערכים חיוביים קטנים וערכים שליליים קטנים והתוחלת שלהם יותר גדולה. זאת אומרת אם היינו יודעים את הכל בעולם רציונלי מה שאנחנו רוצים זה למשוך מ-A ו-B ולא לגעת ו-C ו-D. ומה שעושים זה נותנים לנסיין לשחק ובדרך כלל איפשהו אחרי 100-200 תלוי מי מה מו יש עולה התובנה שזה המצב והשחקנים עולים על הטריק בצורה כזאת או אחרת או לפחות יש להם איזושהי אינטואיציה ומתחילים למשוך רק מ-A ו-B ומנצחים. עכשיו הנה החלק המעניין, אם יש איזושהי נקודה במשחק שבהם הנסיינים באופן ברור מתחילים להעדיף את A ו-B, אבל אם שואלים אותם הם לא יודעים להסביר למה. אינטואיציה, הם חשו משהו, אוקיי? עכשיו הנה הקטע שחוסר אותנו למה שקרה קודם. אם תוך כדי הניסוי הזה מודדים את המדדים הפיזיולוגיים של הנסיינים, קצב דפיקות לב מול איכות אור, הזעה, מגלים שבנקודה שהם מתחילים להעדיף את A ו-B קורה משהו נורא מעניין. אם הם שולחים את היד ל-C ו-D, הלב שלהם מתחיל לפעול יותר מהר. חום הגוף עולה, הזעה מוגברת. תזכרו, זה שלב שבאופן מודע הם עדיין לא יודעים בכלל מה קורה כאן, אבל הגוף שלהם יודע. איזושהי מערכת שהיא קדומה יותר, שהיא לא קוגניטיבית לגמרי, שהיא בעצם זאת שאחראית על האינטואיציה, כבר עשתה את החישוב המנטלי הזה של כאן זה יותר וכאן זה פחות, ובעצם מזהירה אותנו. וכמובן ככל שנהיה מחוברים יותר לתחושות הגוף שלנו וממש נשים להם תשומת לב, אנחנו יותר מהר נהיה חשופים למה שקורה בתת ההכרה ונוכל גם להשתמש בזה כמו שראינו מקודם בדיון של מערכת 1 ומערכת 2. תחשבו רגע על הדבר הזה בהקשר של דיבאגינג, אוקיי? תחשבו על להריץ איזה תוכנית ולראות שקורה משהו
ולהתחיל להדפיס את המספרים, ופתאום להגיד, רגע, המספרים האלה הם משהו מריח לי של נגיד, פונקציית ההש שלי לא מאוזנת, אוקיי? זה בדיוק אותו סוג של חישוב מנטלי של הפלוסים והמינוסים ומה התוחלת שלהם. אז, ריקאפ קצר. אנחנו מדבגים את המודל המנטלי שנמצא בראש שלנו, ולא את התוכנית. המודל המנטלי שנמצא בראש שלנו קובע ומשתתף, יחד עם תשומת הלב שלנו, מה אנחנו נראה ומה אנחנו לא נראה. ככל שאנחנו נהיה א' מודעים לזה, וב' נשים תשומת לב או ניתן תשומת לב לתחושות שלנו, גם החיצוניות אבל בעיקר הפנימיות, אנחנו נהיה חשופים יותר למידע התת-הכרתי, לעיבוד שאנחנו לא מודעים לו, ונוכל להבין מה קורה. עכשיו זה משחק מאוד עדין, כן? כי האינטואיציה גם יכולה להטעות אותנו, אבל ככל שנהיה מודעים לזה שיש לנו אינטואיציה, ולהבין שזו אינטואיציה, אנחנו נהיה פחות חשופים לפבריקציות, ונוכל לתעל את זה יותר לכיוון שלנו. עכשיו, זה משהו שאתם יכולים ממש אשכרה לנסות בבית. יושבים מול סשן של דיבאגינג, תנסו, לא מבינים מה קורה, תריצו את הדברים, אל תדאגו, תתנקו שנייה מהמחשבות, זאת אומרת, המחשבות יבואו, יקפצו כל מיני דברים לראש, זה בסדר, תנסו להתחבר רגע לתחושה של היד, למה הטמפרטור בגוף, לקצב הלב, להסתכל על האותיות הזורחות, הפוספור ממש במסך, ותראו אם זה עושה משהו, אוקיי? אתם ממילא מדבגים, ובמקום שיש רעיונות, תנסו רעיונות. במקום שהרעיונות נגמרים, תנסו ללכת לשם. עכשיו, כמובן שזה דבר, כמו הרבה דברים אחרים, שככל שאתה מתאמן בו, אתה עושה אותו יותר טוב. אז איך מתאמנים בזה? התשובה היא מדיטציה. מדיטציה זה בעצם איזשהו פרקטיקה, פרקסיס אפילו, שבו בן אדם יכול לאמן את המוח שלו בשביל להשיג איזשהו צלילות מנטלית, פחות פבריקציות. לדעת להיות מסוגל להגיד, אוקיי, זה משהו שאני רואה וזה מחשבה על משהו שאני רואה, והמחשבה אולי אמיתית ואולי לא אמיתית. קצת איזשהו דיטאצ'מנט, להשאיר קצת מרחב בין הדברים. אגב, בשקף הבא, שמתי פה, תראו בתחתית המסך, לינקים למקומות שבהם אם תרצו תוכלו בישראל ללמוד מדיטציה, מי שנפס בזה וזה מעניין. אבל אני אגיד עוד משהו אחד לסיום, וזה שאם תעשו את זה, אם תעשו את הדבר הזה של לנסות להיות מודעים למה קורה במוח שלכם תוך כדי שאתם מדבגים ותפתחו את היכולת הזאת, אז כן, אתם תהיו מדבגים יותר טובים. אבל זה לא נגמר שם, כי בעצם אני יכול לדבג לא רק את התהליך דיבאגינג שלי, אני יכול לדבג כל תהליך מנטלי אחר שקורה, תהליך שקורה כשאני מדבר עם אנשים, מערכות היחסים, מערכות יחסים עם עצמי. וכשעושים את זה, אז נפתח עושר של דברים אחרים שאולי אני לא רואה, כל מיני דברים בעולם. נגיד, דוגמה חביבה עליי, האם יש, כן או לא, אפליה בהייטק לנשים ומיעוטים? אני לא ראיתי, באמת לא ראיתי, כי תשומת לב שלי לא הולכת לשם, זה לא משהו ש... כמו הגורילה שעברה את החדר, זה לא עניין אותי. אז באמת לא ראיתי, זה לא אמירה סתמית של התחמקות. אבל ברגע שאנחנו מתחילים להתרגל לעניין הזה, שאנחנו רואים רק את הדברים שאנחנו מצפים לראות, אז פתאום כל מיני דברים כאלה צצים. תודה רבה שהזנתם, אני שב ומזכיר שמי שזה מעניין אותו, יש פה מקומות ללמוד עוד הרבה יותר, גם מבחינה מעשית של מדיטציה, אבל גם מבחינת של מדעי המוח וכל הדברים שאמרתי. ואני אסיים באיזשהו ברכה או איחול, מי ייתן והמצגת הזאת תשחרר אתכם השומעים ואת כל האנשים בכוכב הזה מאשליות ומהכאב שנלווה עיניהם. תודה רבה.